בעוד חודש בדיוק התקיימו הבחירות לכנסת ה-20 של מדינת ישראל. אין מתאים יותר מכך שדווקא היום אנחנו נקיים ועידה שכל כולה עוסקת בדמוקרטיה הישראלית. נדמה לי שיש התפתחות בימין שהיא התפתחות קשה במובן זה שהאמירה מדינה דמוקרטית אומרת מדינה יהודית דמוקרטית פירושה מדינה דמוקרטית ליהודים. לאומי ליברלי זה conflict by definition, זה פשוט סתירה בהגדרה. אני זוכר את ותיקי מפאי שהיו מתייחסים לחברה הערבית כאל חברה שאנחנו לא חייבים לה. לא חייבים לה בגלל הנושא הלאומי. במקום להילחם בנחרצות בתופעות המסוכנות של תג מחיר, הוא נלחם בשלטון החוק. הוא משחק עם האיזון הקדוש והרגיש בין דמוקרטיה ליהדות, והוא מאפשר לימין המשיחי בתוך הבית שלו פנימה לקדם חקיקה שמטרתה לבלום את עקרונות הדמוקרטיה כפי שאנחנו מכירים אותם ברוח מגילת העצמאות. אני לא אורח כאן, לא באתי לכאן וביקשתי תושבות, לא פניתי למשרד הפנים, משרד הפנים הגיע אחרי שאנחנו היינו פה, ובנוסף הפרקטיקה היומיומית אומרת הכל. ואנחנו צריכים לעבוד פה ביחד. אני מאמין כן בפתרון של שתי מדינות שיחיו פה בגבולות פתוחים, שיוכלו לחיות פה כשתי מדינות. אני מאמין שיש פה מיעוט פלסטיני גדול במדינת ישראל, יכול לחיות גם מיעוט יהודי בפלסטין, אם זה השלום שנובע גם מתוך המקור שמשם אני חושב שהשלום צריך לנבוע. על פי הגדרה ועל פי טבע המציאות, הכובש לא יכול להיות ליברל. חברים, תחשבו על זה, זה הרי אבסורד, זה הרי אבסורד במדרגה ראשונה. מי ששולח ילדים בני 10 וילדות בנות 14 לבית סוהר, לאחר שהם נחקרו באישון לילה, בלי הוריהם ובלי נציגיהם המשפטים, על פי הגדרה לא יכול להיות ליברל. חופש, שוויון וצדק חברתי הם ערכים שראוי להילחם עליהם. זה אינו כנס אקדמי, וטוב שכך. הדמוקרטיה צריכה להתקיים ברחוב, בכיכרות ובקניונים. הקרן החדשה לישראל היא מהארגנים הבודדים שנאבקים על קיומו של שיח אזרחי, גם כשמושפעות מודעות שאינן נעימות לנו. הדמוקרטיה שייכת לכולם. לכן עמדנו על השתתפותן של כל המפלגות מימין ומשמאל בכנס הזה. מי שבחרו להחרים לא יצאו נגדנו, אלא נגד העיקרון של שיח ציבורי שוויוני ופתוח, שנועד לשכנע, לא לכפות. המושג ב-48 יהודית היה אזרחי ותרבותי, כמו איטלקי, כמו צרפתי, כמו כל אחד אחר. המושג יהודית ב-2015 הוא משהו אחר. הוא מושג לאומי-לאומני שעשה היתוך לחמישה גורמים: דת, טריטוריה, כוח, שפה וריבונות. ואי אפשר לפרק אותם. ומי שמדבר היום על יהודית, כאשר הוא מתעלם מן הרכיבים האלה, תומן את ראשו בחול. יהודית היום משמעה לאומיות מסוג, או לאומנות מסוג, שמעולם לא הייתה יהדות מוגדרת כמוה. ואז ניגשה אישה אחת למנחה, לסטיבן סאקר, אמרה לו, אתה יודע מה הבעיה שלנו בישראל? שואל אותה, מה הבעיה? הבעיה שלנו שיש לנו יותר מדי דמוקרטיה. הוא היה די עמום, ואני אז באותו רגע חשבתי לעצמי, חצי עולם נאבק על יותר דמוקרטיה. ופה יושב העם המקולקל והמפונק והמושחת הזה, ואומר שיש פחות מדי דמוקרטיה. במדינה, יותר מדי, סליחה. במדינה שבלאו הכי את מידת הדמוקרטיה שלה אפשר להטיל
בספק גדול מאוד, וזה הוזכר בפאנלים הקודמים, אני לא רוצה לחזור על דברים שנאמרו, אבל באמת לחשוב שכל העם, ואני חושב שזה כל העם האותנטי, לא כולו כמובן, אבל חלקו, שחושב שיש כאן יותר מדי דמוקרטיה. שבא לידי ביטוי בחופש הביטוי, זאת אומרת באיזושהי... שבא כמובן לידי ביטוי בחופש הביטוי. אז בית המשפט לא רצה להיכנס לתוך עניין שיש לו פן פוליטי, ולא רצה לשלם את המחיר על הדבר הזה שבית המשפט אמור לשלם אצלנו בארץ, כי הציבור שופט אותו בעצם לפי השורה התחתונה, ולא לפי הנימוקים, ואם השורה התחתונה היא לפנות התנחלויות, אז זה בית משפט שמאלני. ומי נכנס לתוך המדורה הזאת ישר לשים עליו את התג הזה ולתקוף אותו? הימין, המערכת הפוליטית הימנית, זה בדיוק מה שהיא רוצה להשיג, כדי לפחד בכוח שלו. אמרתי דעתי האישית על פסילתה של חברת הכנסת חנין זועבי, ואמרתי שאני חושבת שכן, צריך לפסול את חנין זועבי ואת ברוך מרזל. ואמרתי את זה מתוך המקום שלצערי החברה היהודית הישראלית מסתכלת על החברה הערבית כמקשה אחת. לא משנה שיש לנו ימין, שיש לנו שמאל, שיש לנו מרכז, שאנחנו פלורליסטים בדעותינו, שיש בינינו חילונים, שיש בינינו דתיים, שיש בינינו נוצרים, שיש בינינו מוסלמים. בעיני היהודים אנחנו נתפסים כמקשה אחת, כערבים. ומגיעה חנין זועבי ועולה על במות ואומרת אמירות ויוצאת כנגד ערבים שמשרתים במשטרה ויוצאת כנגד ערבים שנמצאים בתקשורת ומתבטא כנגד ואומרת שאלו שרצחו את שלושת הילדים הם לא טרוריסטים, והאנשים שמסתכלים עליי אומרים לי, זה את, אתם כולכם הערבים חושבים כמו חנין זועבי. אני לא חושבת כמו חנין זועבי, אבל כאן גם התקשורת אשמה. כי איזה כיף להביא את הערבי לאולפן שייצג את כל הערבים. איזה כיף להביא בצוק איתן אך ורק ערבי אחד שידבר בשם כל הערבים. כי אין לערבים ימין, אין לערבים שמאל, אין לערבים מרכז, כי חנין זועבי מייצגת את כל הערבים, כי ג'מאל זחאלקה מייצגת כל הערבים, כי לוסי אריש מייצגת את כל הערבים. לא, אנחנו לא מייצגים את כל הערבים, אנחנו חברה חיה, פועלת, פלורליסטית, אנחנו אנשים אינטליגנטים, אנחנו חיים ולומדים במדינה הזאת, ויש לנו הרבה מה להגיד, ואתם תשמעו את זה, ואתם תיתנו לנו גם את הבמה לשמוע את זה, ואם לא תיתנו, אנחנו ניקח אותה. יש מתח בין יהודית ודמוקרטית, בלי ספק, אבל המתח הזה לא מעיין את הביטוי הזה, ולא אומר שאי אפשר לקיים אותו, אלא להפך, אני רוצה לחיות במתח הזה, אני רוצה להתמודד עם המתח הזה כל יום, אני רוצה להבטיח שבאמת ערבים בישראל ומיעוטים בישראל ירגישו שהם אזרחים שווי זכויות, ושבאמת לא יהיה מצב שבו הזיפות היחיד, הלא זיפות היחיד יהיה בכבישים. זה המאמץ העיקרי שלי כדי להבטיח שזאת מדינה יהודית דמוקרטית. אם המדינה הזאת היא לא יהודית, היא לא מעניינת אותי. היא לא מעניינת אותי. בשביל זה אנחנו כאן, בשביל לקיים את הדיון הזה. מי שלא משתתף בדיון הזה, הוא זה שמפקיר את הזירה. האבות המייסדים, כמו שאמר יוסי ביילין, קבעו כבר, המדינה הזאת היא מדינה יהודית ודמוקרטית, ולא אני אמרתי, אמר את זה רובי ריבלין, ואמרה זאת מנכ"לית של הקרן החדשה, ואמר את זה עכשיו יוסי ביילין. השילוב הזה הוא קשה, אבל הוא אפשרי. הוא אפשרי. השאלה היא איזה תוכן אנחנו נותנים ליהדות של המדינה. האם היא יהדות כופה, חקיקתית, אורתודוקסית, או שהיא יהדות שכמו שאחמד טיבי אמר, אני חותמת על כל מה שאחמד טיבי אמר, בעיניי זאת היהדות של המדינה. מדינה יהודית צריכה לדאוג לזה שמשפט אחד יהיה לגר ולאזרח. זאת היהדות של המדינה בעיניי, וזה השיח שאנחנו צריכים לעורר. תקשיבי לי טוב, לא יכול להיות מצב שאת כל הציבור שלי משווים לנאצים. אני נקרא יודו נאצים. אם אתם תרצו, אני אביא לכם כל כך הרבה דוגמאות. כל כך הרבה דוגמאות שקוראים לנו נאצים, פשיסטים, גזענים. אבל שמעון, גם ועד מתיישבי שומרון מכנה את השמאלנים נאצים. זאת אומרת, אתה... זה נפלא, זה נפלא. אני מגנה פה, אני חושב שהסרט, הסרטון של ועד יישובי שומרון לא מתאים, לא ראוי, כל מה שאת רוצה, בסדר? תגידי לי, עיתון הארץ שמשווה אותנו, אותנו, את המתנחלים, שאני יכול לצאת לכם כותרות, שמשווה את הימין, פעילות...
הפעילות של הימין, שזה מזכיר את 39, שהוא מזכיר, שהוא אומר לי נאצי. מישהו קם פה לגנות? אני לא, אני חברים, חושב... חברים מהקוזקים הנגזלים. אני חושבת שבאופן... מישהו ממכם קם? קצת יושרה, קצת יושרה. יכול להיות שאני בן אדם אוטופי, אני לא יודעת. יכול להיות שאני בן אדם שרואה את הדברים בצורה ורודה. אני לא רוצה, אני קשה לי לשבת פה ולשמוע יהודים משתלחים אחד בשני ועוד לחשוב שיש עתיד לערבים ויהודים במדינה הזאת. אני פה אחד מהבנות של הכפר ואחד במיוחד מהיוזמות של הארגון. אנחנו היום עמותה לשיפור מעמד האישה הבדואית בלקיה, אבל לפני שני העמותה אנחנו התחלנו כארגון בנות צעירות, בנות שיכבת לנו מהחברה, יכבת לנו יותר מהאישה. התחלנו בהרבה דברים, למשל קייטנות לילדים בחופש הגדול. זה היה בשנת 87. לימדנו את הנשים בתוך הבתים קרוב וכתוב, אמהות שאולי תנזמות ללמוד, ערבית ועברית. שרצינו להוציא את הנשים האלה שעזרו לנו בערכות הצהריים לילדים בחופש הגדול בשנת 87 והאישה על המקום לא יכולה להגיד כן אני מסכימה לצאת לטיול היו לנו 60 נשים היה אישור מבעלים ל-28 נשים שיצאו את הטיול והנשים האלה שהפעם הראשונה שהן יוצאות מהבית לטיול הנשים האלה מתי היו יוצאות מהבית בכלל? רק שהיא יכולה לקופת חולים או שהיא הולדת לבית חולים שהיו אומרים שהאישה הבדואית באה ללדת בסורוקה כאילו היא באה לחגיגה כן, היא באה לחגיגה. כשהגענו לחיפה הייתה לנו הפתעה שיש נשים שזו הייתה פעם ראשונה בחיים שראו את הים. ששאלו מה זה, ואמר להם זה ים, מה זה ים, כמות המים, לאן זה מגיע, ממש הייתה לנו הפתעה, ואמרו לנו בנות, אפילו עתינה הצעירות, אם לא הייתם במסגרת הלימודים, מי היה מוציא אותך טיול כזה? אבא או אח או אדוד, אף אחד לא מוציא אותך טיול אם היית לא היית במסגרת הלימודים. חזרנו לפה ואמרנו שאנחנו רוצות להתמקד ולעזור כמה שיותר לאישה, כי האישה היא הכל בתוך הבית, היא האימא, היא אחות, היא מחנכת. אז בשנת 92 נרשמנו כעמותה ראשונה, אנחנו פה כעמותת נשים, עמותה ראשונה בנגב, היום עושים כל מיני פעילויות, מפגשים, נותנים יותר לאישה שתדע את הזכויות שלה, לילדים שידעו את הזכויות שלהם, לבנות, לכל אחד שידע את הזכויות שלהם, אם זה בבית, בקהילה, במדינה שיש לו זכויות, עם ידע, יוכל לקבל הכל. בלי מדעות אנחנו נשאר חברה חלשה. יש הרבה אנשים שמכירים אותנו דרך רקמת המדבר. אם אנחנו מדבר רק על הרקמה, לא עשינו שינוי, שכל החיים של האישה הבדואית רוקמת. לקחנו את הרקמה היותר לעבוד על עצמת נשים. אישה יוצאת מהבית, פוגשת עוד ועוד אנשים. התחלנו ברקמה עם 6 נשים, היום בערך יש לנו 160 נשים שעובדות ברקמה. התנגדות מפה מהקהילה הגברית לא רק בגלל שאנחנו עובדות ברקמה. שראו מעבר לרקמה, אנחנו מכניסות לכל דבר, למשל נגד ריבוי נשים, נגד רצח נשים וכל הדברים האלה, זה שיותר שיפחיד. בהתחלה שהיינו נכנסות למשפחות שהן לא מהמשפחה שלי, היו נותנים לילדים לצאת, לזרוק אבנים עלינו, תגידו לבנות האלה שלא יכנסו עוד. שאם אנחנו נכנסים לבתים, כאילו אנחנו באות לקלקל עליהם את הנשים שלהם. אנחנו באות, רוצות להדריך, לתת את ההדרכה כמו שצריך, רוצות בסוף להיות שוויון בין האישה והגבר, ביני לבין האח שלי, בין האמא שלי לאבא שלי. כשיהיה שוויון ביניהם, אז אנחנו נהיה אחר כך חברה יותר מתקדמת. אנחנו נמצאים ליד בית תחום סגור שמתבצע בו רצח 30,000 פעם ביום. אז אנחנו נמצאים גם בבתי מטבחיים וגם במשחטות וגם בכנסים של מועצת החלב, מועצת הבקר. בקיצור, אנחנו נמצאים בכל מקום, גם פה. לא תרצח! לא תרצח! לא תרצח! זה הפעם הראשונה שיש הפגנה מול מתקן
מתקן שקשור לתעשייה הזו של שחיטה, של ניצול בעלי חיים, אז היום ההפגנה מתקיימת מול אחד המשחיטות הגדולות. עשרות אלפי בעלי חיים, עופות במקרה הזה, משחטים ביום כאן. היא אמרה שיום יום הם עדים לזעקות, לקרקורים הנוראיים שמקרקרים התרנגולות שמובאות כאן לשחיטה. הרעיון של ההפגנה הזו היא להתחיל סוף סוף להראות שהמקומות האלה קיימים, מקומות שלא נמצאים אפילו במפות של גוגל, של ווייז, אני לא יודע אם קיימות. זה כאילו מקום לא קיים, כמו בסיס צבאי סגור. שפריצו עלינו עם זרנוק של מים קפואים. בסופו של דבר מי שאלים כלפי בעלי חיים יהיה גם אלים כלפי בני אדם. לא מתאנסים! נשלחו דמים! אנחנו נמצאים במקום שבו טובחים אותם יותר מכולם. 800 אלף בעלי חיים כל יום נשחטים רק בישראל. אנחנו נהיה בכל מקום כדי להבהיר ולהגיד שהמאבק הזה רק הולך לתפוס תאוצה. אנחנו לא הולכים לוותר בשום צורה, אנחנו לא נשקוט ולא ננוח. יבוא היום שכל המקומות האלה ייסגרו, ואנחנו נהיה אלה שנשים את הפרחים בסוף.